נוסעים אברהם. כאן נוסעים. תביא את הוויסקי. אני יודע שאתם מתקשים להאמין, אבל אלה היו שנות ה-80 בכפר סבא. מכוניות נסעו על וויסקי, אבא שלי האמין בחלומות. מאז שאני זוכר את עצמי, אמא רצתה שאני אשמור על אח שלי יפה. משפחה זה כמו כף יד. כל אצבע לבד נשברת בקלות, אבל כולכם ביחד, אף אחד לא יוכל לנצח אתכם. בגלל שהיינו תאומים, תמיד הכריחו אותנו להתחלק. והיה לנו הסכם ילדות. מי שאמר ראשון, היה מנצח. קוראים לה נטע, בשכבה שלנו, היא שלי. אנחנו להתחיל איתה, אני אמרתי קודם. איך אתה יודע איך קוראים לה? אני כבר הספקתי לעונן עליה פעם אחת בשירותים. מה קרה לכם? אני חושב שאני הולך לזימון שקיבלתי לגיבוש. זה אתה ורז. אתה לא יכול לעשות את זה, מה אתה מטומטם, אתה תמות שם. אני רוצה קצת להתרחק, לצאת מהבית. הילד שלך סובל. סובל? מה הוא סובל? בכל הזמן שעבר מאז, הייתי שמח והייתי עצוב, הייתי צודק וטעיתי טעויות איומות. אבל אף פעם לא הרגשתי כל כך חופשי, כמו שהרגשתי שם, בסלון של אמא שלי.